ברמת ההיסטוריה מדבר על שותפות רעיונית, ומה הוא עושה, למשל, עם שאלת אחדות המנהג, איך הוא מתמודד איתה מנקודת מבט ציונית, מה המקום שלה. בעשורים האחרונים באמת, בעקבות עליית ש"ס, התמקד העיסוק המחקרי בצמיחתה של המזרחיות החרדית, על רקע מסכת היחסים של המזרחים המגזר החרדי האשכנזי, ובעיקר נדונה ש"ס ושל החלופה החברתית, הדתית והפוליטית שהיא העניקה למזרחיים, ולא פחות מכך למזרחיות בכלל החברה הישראלית. אבל אחד הדברים המעניינים הם שרבים מתומכיה של ש"ס, ועוד קודם לכן, של תמי, שבכלל נדלעה בכל ההיסטוריה הזאת, הם הגיעו ממזרחיים שהשתייכו למגזר הציוני הדתי, והתחנכו במסגרות החינוך שלו. אבל מערכת היחסים שלהם עם המגזר הדתי הלאומי נידונו, אם בכלל, כמעט שלא, מנקודת המבט של מה עמד בבסיס הפירוד. וההנחה הייתה, שנתמכה באמת בשיח המחקרי האוריינטליסטי בעיקר, שהבסיס הזה אין לך בעצם על מה לדון, כי לא יכול להיות שיהיה בסיס בגלל שמקורו מלכתחילה ביחסי כוח היררכיים אוריינטליים. ובעקבות כל הגישות שבאמת מנסות דווקא לפרק ולחשוף את דיוקנות מגוונים יותר ואותנטיים ואוטונומיים יותר, כי גם החלוקה הבינארית הזאת היא, גם החלוקה הבינארית היא בעצם מקבעת מקומות וסטריאוטיפים. אני רוצה להציע... טוב, אני אשתדל להתמודד, מה אני אעשה? אוקיי. לא, רוצי, תצליחו. אני ממשיכה, תעזבו. זה בסדר, מה שתצליחו, תצליחו. הנה, זה מה שהוא עשה מקודם. עכשיו, אני רוצה להציע, כי מבחינה היסטורית, הציונות הדתית הייתה אחת החלופות הפוליטיות, התרבותיות והחברתיות, שבה תמכו ספרדים ובני עדות המזרח, עוד משלהי ימי השלטון העות'מאני. וכי על אף שהפוטנציאל הפוליטי, החברתי והדתי, שהיה טמון בברית זו, לא מוצא, ומערכת היחסים בין הציבור המזרחי לציונות הדתית הייתה ידעה עליות ומורדות, עמדו בבסיס מערכת הקשרים הזו איזשהו מצע ערכי בליבה של אינטרסים משותפים אותנטיים, למרות שאנחנו נראה מה קורה איתם אחר כך, איזה יסודות נכנסים להם. יש לה היבטים שדומים לציבור החילוני, למערכת היחסים הזאת, ויש לה היבטים שנובעים גם הם מההיבטים של ההכלה של מושגים אוריינטליים על הגדרות דתיות, שמתחבאות בתוך הגדרות דתיות, הגדרות אוריינטליות. מה היו נקודות של המצע הזה? בראש ובראשונה אנחנו מדברים על איזושהי הגות לאומית דתית מודרנית. צריך לזכור שלמעשה רבנים משכילים ספרדים ומזרחיים פיתחו כבר במחצית השנייה של המאה ה-19, עוד בעצם טרם קמה הציונות הדתית, רעיונות ותפיסות דתיות לאומיות חדשות בעלות ממשק למה שלימים זיהינו כציונות דתית. ושגם היו אחר כך לחלק מבסיס הרעיוני. הבולט שבהם הוא הרב יהודה אלקלעי, ממניחי היסוד לרעיונות שיבת ציון המודרנית, ובמיוחד למה שעומד בבסיס האידיאולוגיה הציונית הדתית, החשת הגאולה והעלייה בחומה, דווקא על ידי התיישבות בארץ ישראל, הקמת אוטונומיה לאומית מחודשת, וגם הנושא של האחדת המנהגים הדתיים, אנחנו נראה את זה, דיבור בשפה העברית כשפה משותפת לכולם. אנחנו, זה דווקא משהו טיפה יותר מאוחר, אני רוצה...
להשאיר את זה בהתחלה כאן, או שאולי אתם כבר השארתם ולא ראיתי. והיו לנו הוגים כאלה גם, יצחק בצלאל מביא מהמרחב העותמני, את הרב ברוך מטרני בנים, הרב יקיר גירון, ובארץ ישראל, הרבנים הספרדים, כדוגמת הרב דוד חזן, ראשון לציון, שהם מצטרפים ליוזמות הללו של חידוש הארץ, תומכים במדיניות של חיבת ציון, הבולט בהם הוא הישא ברכה, שלמעשה הוא הראשון שמספק את הפתרון ההלכתי להמשיך ולעבוד עבודה חקלאית בשנת שמיטה במושבות החדשות, ולא הרב פה כפי שחושבים, שמוקמו על ידי תנועת חיבת ציון, גם במרחב הים תיכוני הרחב יותר, מפתחים רבנים כמו הרב משה חלפון הכהן בתוניסיה, משנה בעלת סממנים מאוד דומים לציונות הדתית. עכשיו, נקודה נוספת שיש בהם שיתוף פעולה, זה ההכרה בכך שהגאולה של העם והארץ מתנהלת בהנהגה של מוסדות שבבסיסם הם מוסדות חילוניים ופוליטיים חילוניים, שמתכוונים בתודעה שלהם להקים כאן משטר ותרבות חילוניים, ושיש צורך במעורבות פוליטית דרך מפלגות, דרך ייצוג פרלמנטרי, להשתתף בהכרעת רוב בפתרון הסוגיות הללו. ועל הדרך הזאת למעשה צומחת מעין קואליציה בתחילת הבית הלאומי, ואפילו טיפה קודם לכן הם מתוודעים כבר לעבודת המזרחי כאן ב-1908, יוצרים קשרים, אנחנו נראה סביב השפה העברית, סביב עוד דברים, עם הקמת הבית הלאומי נוצר בעצם גוש של ספרדים ותיקים, בעיקר אבל גם תימנים ועוד עדות, עם הציונות הדתית, שהם מחייבים, למרות ויכוחים פנימיים וכל אחד מהקהלים, הם מחייבים והרבנים שלהם מובילים בלתת את הלגיטימציה לכך מצד הספרדים, בצד כמה מהרבנים האשכנזים של הציונות הדתית, והם אני נותנת פה בזכות צבי שהפנה אותי בזמנו לרב יוסף מרדכי הלוי, שהוא נחשב לאחד בתוך העדה הספרדית, אחד התומכים הגדולים חוץ מהרב עוזיאל המפורסם הידוע, בדרך של הציונות הדתית. אתם יכולים לראות כאן, חובה קדושה מוטלת על כל אחד לילה כלהקה לפי ולבחור. קהל נכבד, עשו, יהיו נכונים ליום שני, ליום הקדוש, יום בחירת באי כוח לאספת הנבחרים. אני רק אגיד, אסבר את האוזן של אנשי משפט כאן, שהרב הזה הוא סבא של השופטת רות גביזון, למי שלא יודע. מזרחית? כן, יש לה שורשים. עבודתנו והתפיסה היא, באמת, אנחנו רואים כמה פעילים ששמה נשכח מהתודעה. למשל, הרב, אנחנו רואים שההקמה של הסניף היא משותפת לרבנים תימנים, אנשי ציבור תימנים, רבנים ספרדים ואשכנזים, קמים, מתוועדים ומקימים בעצם את הסניף של המזרחי כדי להתמודד באמצעותו באספת הנבחרים בבית הלאומי. גם התימנים הוותיקים מצטרפים לכך. אנחנו רואים פה, זה קטע מפרוטוקול של ישיבה, אחד הנציגים התימנים מעיד על עצמו, הצעירים שלנו נטמעו, על כן נכנסנו למזרחי. אגב, על כך מעיד גם יוסף שפרינצק, הפועלים מאוד מאוכזבים שבבחירות הראשונות לאחר הכיבוש הבריטי, בתל אביב הם לא כל כך מצליחים, והתימנים מצטרפים לחוגים הריאקציונריים, קרי מזרחים וכאלה, דתיים וכו', ויוסף שפרינצק מעיד על כך שפעל בלי ספק מניע דתי ניכר. התימני החל לחשוש לשלמות הדתית של בניו ומשפחתו, ונוצר לנו כאן בעצם מעין גוש כזה. אני לא מדבר, זה נעשה בהסכמים סבוכים, שיטה שלמה. איך הסבירו כל אחד מהקבוצות, אנחנו רואים גם פה
דוגמה של אגודה ספרדית ציונית דתית בשם על המשמר, שבראשה עומד הרב, אחר כך היה רב ראשי של ירושלים, הרב פרדס. ואיך הם ראו את השותפות הזאת? הרב מאיר בר אילן אומר מצידו, יהודי ארצות המזרח נוטים ברוחם ובנפשם אל חזוננו ושאיפתנו. הם מתאחדים עם הספרדים. אם אין אנו רוצים שאספת הנבחרים תקבל גוון יותר מדי שמאלי, עלינו ללכת עם המזרחים. הרב מימון אומר, שיתוף הפעולה עם הספרדים מחזק את כוחה של הציונות הדתית על מנת שתוכל להשפיע על זה. פה אני רוצה להדגים זוג פעיל, זוג רב תימני ואשתו הרבנית, שהיו פעילים בפועל המזרחי הרבה שנים. גורם נוסף, בשביל לא להיבדל, אחד הדברים זה השפה העברית. הציונות הדתית מקבלת על עצמה, בשונה מהעדה החרדית, לדבר בעברית בעברה ספרדית, כולל בתפילה. וכאן אני יכולה להראות את המניפסט של העניין הזה. אם כל קיבוץ ידבר בשפת הגלות שלו, ואפילו בבית הכנסת ובבית המדרש, לא יוכלו יהודים שווי גלויות שונים להתפלל ביחד וללמוד ביחד, להגות ולחשוב ביחד בתורת השם ודברי נביאה ונביאים. אני רוצה לומר שכאן הציונות מכתיבה את הדת. במובן הזה, שברגע שאני מקבל על עצמי את הערך של הלאומיות המתחדשת, כמו שאני הולך להפעיל טנק בשבת, מותר לי לשנות את המנהג שלי. כי זה לצורך הערך הגדול של הגאולה, החשת הגאולה, הקמת המדינה המתחדשת. מותר לי בוודאי מנהג לשנות לצורך הסיפור הזה. ואכן... מי שהתנגד זה הרב קוק. הדמות שלו בסיפור הזה, כמו בכל הסיפור הציונות הדתית, היא דמות אמביוולנטית. ולכן גם בנושאים הללו, אנחנו נמצא דברים לכאן ולכאן, אגב גם הוא, תכף אני אביא סיפור. זה בדיוק נוגע לרב קוק. האחדות בתפיסות הציוניות הדתיות מתחילה לקבל מעמד של ערך דתי. מה קורה עם זה? זאת שאלה אחר כך, אבל באידיאולוגיה מקבלת מעמד. וכאן אני רואה את הצד הספרדי של הסיפור. פה זה בדיוק הסיפור של הרב קוק. הרב קוק בתפרש עין ג' אוסר על אשכנזים לאכול שחיטה ספרדית, והלאומיים מתוך הציבור הספרדי הוותיק, שהביטאון החירות הוא אחד העיתונים שבו הם הביאו את דעתם, כותבים נגדו מאמר שנקרא שידדת רב. ומה הם אומרים? כל הזמן שתולעת הפירוד היא כאש ורקף בעצמותינו, אי אפשר להחיות את העם. התורה הישראלית אינה מפרידה את מאמיניה ואינה עושה חילוק ביניהם, אלא להפך. היא משתפת אותם, מאגדת אותם וכו'. התורה לא שמה פדות בין אשכנזים, ספרדים וכו'. איך מדברים על ככה הציונות הדתית? אני תכף רק אקריא כמה דברים. הציונות הדתית גם היא בעצם באה מאותו רקע אורתודוקסי, יש מנהג אשכנז, מנהג ספרד. אבל בשונה מהחברה החרדית, היא מקבלת את האידיאולוגיה הלאומית המודרנית, שרואה חשיבות רבה בקיומה של אחדות ובמניעת קרעים אתניים ודתיים. והפן הלאומי, השיח הפן לאומי המודרני מחובר לרעיונות דתיים כמו אחדות ישראל, קיבוץ גלויות וסולידריות. שחל מראשוני הפועל המזרחי אומר, מצוות עבודת שיבת ציון ויישוב הארץ כוללת בתוכה את החובה שהעבודה הזו תהיה משותפת לכל חלקי האומה. אנחנו נגד כל התבדלות, זה אמר הרב אוסטרובסקי. נכונה אולי שיטת הפירוש של רבי שמשון רפאל הירש, שוב אני מתכתבת איתך, בשביל יהודי גרמניה, אבל לא כל מה שטוב לחו"ל, טוב גם לארץ ישראל. בארץ ישראל לנו עם אחד, ועלינו לבנות בית אחד. הדוגמה הבולטת לכך היא בעצם במערכת החינוך, שאומנם אנחנו יודעים כמה מאבקים, וארז ידבר על כך, אבל תלמודי התורה הספרדים והתימנים מצטרפים בעצם לחינוך של זרם המזרחי. כאן אנחנו רואים את העמדה התימנית מהצד האשכנזי ומהצד התימני.
רוב רובם המוחלט של התימנים בכל ארץ ישראל מוסרים את הדבר הכי יקר להם, את ילדי טיפוחם, לחינוך המזרחי, כי אך ורק בו הם רואים את תקומת עם ישראל בארצו ורוח ישראל סבא. מצד שני, הדיווח האשכנזי הוא תימני יפו נתחברו אלינו, כי אחינו אלו קרובים אלינו יותר מאשר למחנה החדש. כאן אנחנו רואים את הרב אליהו פרדס, שהיה המון המון שנים מנהל, חוץ מרב, הוא היה מנהל בית ספר לבנות שהשתייך לזרם המזרחי. ואני יכולה להראות כאן, הנה זה השילוב הזה, בית ספר לילדי התימנים, שמתחנכים לחלוטין חינוך ציוני ודתי. ואני רוצה לתת דוגמה שבעיניי היא מאוד מוחשית. התיאורים של חגיגת החגים בתלמודי התורה הספרדיים, שכן הצטרפו, הם תיאורים דתיים מאוד ציוניים. יש לי תיאור אחד מקסים של מושב אלישיב וכפר הרואה. אגב, זה שני דוגמה נוספת של דבר שלא אמרתי אותו, מאבק משותף לפרהסיה דתית ולהכנסת הסעיפים הדתיים לתקציב הציוני הדתי. כלומר, אנחנו באנו לכאן, רוצים לחיות כאן ביחד, להקים חברה ציונית ביחד, אתם חייבים כחלק מהתקציב הציוני, לא התקציב הקהילתי שלנו, לתת לנו את האפשרות לנהל את החיים שלנו, שיש שחיטה, שלא יגדלו דברים לא קשרים באדמות הקרן הקיימת. עכשיו, אלישיב וכפר הרואה זה ממש דוגמה שמושב תימני ומושב של דתי, אבל ומושב של הפועל המזרחי, שהיו הגוש הדתיים היחידים בכל עמק חפר. ולמעשה, אנחנו רואים לאורך כל הדרך, הם יכלו לריב על הקרקעות שלהם, אבל כשזה מגיע למועצה הדתית של עמק חפר ולדרישות, זה למעשה זה שני הגופים היחידים שיכולים באותו אזור להיאבק על הצרכים הדתיים של ההתיישבות הציונית הדתית. עכשיו, ילדי כפר אלישיב וכפר הרואה הולכים לטקס הביקורים, עברו בתהלוכה לגורן, יותר מ-100 ילדים הסתדרו בחצי עיגול, דקלמו מעניין אחד אחרי נאום הרב ישראלי, שהיה הרב של האזור, הגישו את ביקוריהם שניתנו אחר כך על ידי המושב לטובת הקרן הקיימת. לעומת זאת, איך מציגים את חג החנוכה בתלמוד תורה בני ציון, איפה שהרב עובדיה יוסף למד, וזה מופיע בביטאון של אגודת ישראל, כל ישראל, התלמידים שרו שירי חנוכה המיועדים לעדות הספרדים, ואחר כך קראו בעל פה מהגמרא שלמדו עם השקלא וטריא. מעיני הנוכחים זלגו דמעות של גיל על צעירי צום אלו שניצלו מרשת של החינוך החופשי והם מתחנכים לתורה ולתעודה וליראת שמיים. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן מצד אחד את השילוב הדתי ציוני של אותם ספרדים שבחרו במצע המשותף הזה לעומת אלה שהלכו לחינוך החרדי. הספרדים אוקיי, עכשיו בציונות הדתית היו שתי תופעות, היו בתי ספר שהיו פתוחים לכל. עכשיו כל הסיפור של תלמודי התורה היה הרצון שלהם להיכנס כתלמודי תורה. כלומר, הם קיבלו הקצבה להמשיך ולהחזיק, זה שונה ממה שהתקיים לאחר קום המדינה, המורי והחכם קיבלו תקציב דתי מהמוסדות של המזרחי, כי זה לא היה מוכר על ידי המוסדות של הציונות הכללית, להחזיק את המורי או את החכם, והם, בנוסף לשיעורים הרגילים, שהם כן הוכרו כבתי ספר, זה היה הרעיון של זרם ציוני דתי נפרד, שהם היו אמורים לקבל תקציב על מה שנלמד כל המקצועות באותו בית ספר, אבל על ההיבט הדתי המיוחד תפילה, קריאה ותורה, ופה ושם עוד קצת שיעורים שהמורי או החכם נתנו, על זה הם היו מקבלים תקציב מהסוג של איש דת או משהו כזה, וזה היה חלק מההסכם של ההצטרפות, שצריך לתת תקציב כדי להמשיך ולקיים את השיעורים הדתיים המיוחדים. גם הרב עוזיאל, אגב, הוא מקים מכון לחזנות מזרחית בבית כנסת אוהל מועד, היה לו ניסים, היה מישהו שהוא היה ממש מומחה שהוא עבד איתו,
אני לא זוכרת עכשיו את השם שלו, אבל זה חלק היה מההסכם הזה. אחרי קום המדינה, זה סיפור מה קרה בבתי הספר האלה, אבל כאן, עכשיו, יכלו, לא הייתה שום מניעה, אם נגיד היה בית ספר תחתימוני ברחובות, או בחדרה, או ישורון בפתח תקווה, להיכנס לבתי הספר, אפשר היה להגיד, נכנסו מספיק, לא נכנסו מספיק, זה ויכוח. לא מאוד משמחה, לא, לא, לא. טוב, אני בתל אביב, היה לו שם מעניין כזה. בכל אופן, במקביל לפתיחה או לאפשרות, לא משנה כמה היא מונשה, אבל היא הייתה קיימת ברמת עיקרון. אגב, אני בדקתי ברחובות למשל, שפחות או יותר אותו מספר ילדים שנשאר ללמוד בתלמוד התורה התימני של שעריים, זה היה בערך מספר הילדים שלמדו, או שליש מהם למד בעצם בבית הספר הממלכתי הדתי הרגיל של השכונה שהוקם. אוקיי, עכשיו, אני בעצם הבאתי את ה... לאחר קום המדינה, יש איזו העצמה מצד אחד, הרגשות של קיבוץ גלויות, העלייה, ויש מאבק מאוד מאוד גדול דווקא על המימוש של הפרהסיה הדתית, של החינוך הדתי, ועל הקול של העולים, גם כאילו למענה, אבל גם הציונות הדתית פתאום נפתח בפניה איזו אופציה להשתחרר מהמגבלות של האחוזים ששמו עליה בתקופת קום המדינה, והיא באמת, וקשה, זאת אומרת, מצד אחד היא מייצגת כאילו את המעבר עבור חינוך דתי, עבור כל העולים, גם העולים, זה לא שהם לא רצו את זה, וגם בהיבט של הקליטה בתוך המערכת הפוליטית, יש לנו כמה דמויות מעניינות שנכנסות לפוליטיקה אז, הרב פריג'ה זוארץ, דניאל כהן, דניאל לוי, סליחה, והדמות הגדולה של הרב יצחק אבוחצירא, שהוא תומך בציונות הדתית, ומכניס את בנו שבוגר ישיבת כפר הרועה, אחר כך גם לפוליטיקה ולמערכת של המפד"ל. כן, הבא בחקי. עכשיו, אני רוצה, ברור שזה רק היה על קצה המזלג, באמת, לתאר את כל התשתית האידיאולוגית שהייתה בבסיס השיתוף, אבל כמו שאנחנו יודעים, ההיבטים האוריינטליים, כמו בציונות הדתית הכללית, שיחקו כאן בעניין הזה, ואני רוצה לסיים אולי במשפט או במשפטים שבהם סיים מיכאל פייגה את ה... מיכאל פייגה, זכרונו לברכה, את ספרו, את המאמר שלו על רצח רבין והשוליים האתניים, שלמעשה האידיאולוגיה הציונית דתית הזמינה כל יהודי באשר הוא להצטרף אליה, אבל היא מביאה באיזשהו מקום גם לתוצאה פרדוקסלית של מזרוח המזרחיים, ומכוננת גם באותה מידה גבולות שהיא תיאמרה אידיאולוגית לשבור אותם, אבל היא יוצרת בתוכה שוליים, ואני לא יודע אפילו אם זה כל כך שוליים, אבל קבוצה ענקית של אנשים שמחויבים לה מבחינה אידיאולוגית, לרעיונות שלה, אבל ממשיכים להיות מתוסכלים מבחינת ההשתלבות, ואני חושבת שניסים אפילו בספר הראשון שלו, העלה מעלה ובחלק את המתח שקיים בתוך ש"ס עצמה כל הזמן בין התסיסה מלמטה של האידיאולוגיות של הציונות הדתית שממשיכים לייצג אותם אותם אנשים גם אם הם עברו אליהם וגם אם הם היו מושפעים אליהם ואני חושבת שבאחת המקומות אפילו העלית מעין נבואה כזאת נראה מה יקרה אולי אם הציונות הדתית תתחיל לחזור בתשובה הם גם יחזרו אליה אוקיי, תראו, כשאתה אמרת,